כמו שזה נראה, הרב אמנון יצחק פותח בקריירה חדשה. זמר מחאה. הנה למשל שיר שהוא חיבר נגד ביל גייטס, אותו הוא מכנה בילי הדבילי שעושה הון מהקורונה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. אז כך הכל התחיל עם הנדואן בלהדביל שמימן בבוהן עבודה להנדס וירוס במעבדה. את הכסף לכיסו יגרוף ואת ראשנו יערוף, דילול אוכלוסין מגמתו וזוהי כל כוונתו. ארגון המוות העולמי ממושמע על הדביל החייכני, הורה אותם משתנות באופן ישיר להגדיל את מיליארדיו של עשיר. בינתיים העולם כולו סובל, מסכה ריחוק וסגר כובל, בסיוע ראשי המדינות כדי שביל הדביל יוכל להתמנות. עבדות, מה נעשה כאן בציון כשביבי דיקי בשיטיון שולט באזרחים בכפייה בעזרת מסכת העטייה. האיש דיקטטור ללא מעצורים, מאמץ שיטת הרמזורים, צבעים ירוקים צהובים אדומים, לפעול שכולם יהיו סגורים. שלום רבי אמנון יצחק. שלום רבי אמנון לוי. אני מבין שאתה פותח בקריירה חדשה, זמר מחאה. בדיוק, אתה אומר את האמת, אני צריך להשמיע את קולי, בין אם זה בחדשות וירוס טבעי, בין אם זה בשירה, העיקר שזה ייכנס לאוכלוסייה, שיפזמו את זה. הזמרים הגדולים, אתה יודע, מוכנים לשיר גם מה שנקרא Unplugged, באולפן. אתה מוכן לשיר לנו בית, שנראה את זה, שנראה אותך בפעולה עכשיו? לקראת הסוף אני ואתה ביחד את הבית האחרון. אוקיי, יש בעיה, אבל אתה יודע, כי אני לא לגמרי מזדהה עם התוכן, איך אני אוכל לשיר? אני יכול לזמזם איתך. לא משנה, לא משנה. אני יכול לזמזם איתך. בוא תזמזם, יאללה. תגיד, איזה תגובות קיבלת? בילי הדבילי, ביבי לא חביבי, כן. איזה תגובות קיבלת? מה, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין, זה כבר הגיע לחוץ לארץ, מתרגמים את זה לשפות, וכבר כמה ראשי קהילות בחוץ לארץ הולכים לעשות שיר בדומה. אתה צריך לדרוש תמלוגים אם ככה, אתה יכול להיות עשיר מתמלוגים על שיר כל כך. לא, אתה יודע שאנחנו לשם שמיים, אנחנו לא עושים בשביל כסף. תגיד, לא היססת, בכל זאת אתה רב, יש לך אלפי מאמינים, פתאום זמר? לא, לא זמר, אמרת מחאה, מחאה צריך לעשות בכל דרך, העיקר שהיא תתקבל. כשאתה מאשים את ביל גייט שהוא הנדס את הווירוס בווהאן כדי לעשות כסף, אתה לא באמת מאמין בזה. בוא נגיד את זה ככה, אתה לא באמת מאמין בזה. מה זה מאמין? יש לו פטנט. יש לו פטנט רשום ב-2018, גם בבריטניה וגם באמריקה על הקוביד-19. יש לו פטנט, אבל לא הוא זה שמוצא. אבל אם אתה היית צודק, אז הוא היה צריך להכין לא רק את הווירוס, אלא גם את החיסון מיד, כדי שהוא יוכל זה מה שהוא עושה, כל החברות. כל החברות שיכולות, לא, כל החברות, מודרנה, פייזר, כולם קשורים, הספוטניק הרוסי, כולם קשורים אליו. תקשיב, כולם קשורים אליו, כי הוא מממן את כולם בפיתוח. דבר נוסף, זה שהוא מממן אותם בפיתוח, אתה יכול לראות את זה כנדבנות. איפה ההוכחה שפייזר שייכת לו? אבל יש לו פטנט! יש לו פטנט, לא פייזר, יש לו פטנט על החיסון. עכשיו, מעבר לזה, 5 התפטרו במודרנה, איך שהם עלו ל-95% הצלחה. במניות קפצו, כולם ברחו מהכסף. איך יכול להיות? כולל היהודי שנמצא שם. תגיד, יש לך אישו עם ביל גייטס, זה לא פעם ראשונה שאתה נכנס בו. הוא מרגיז אותך, ביל גייטס. למה? לא אותי, אתה יודע כמה העולם כועס עליו? אני שואל אותך. יש משפטים, הוא נאשם ברצח באפריקה, הוא נאשם בהודו ברצח. למה הוא מרגיז את אמנון יצחק? למה הוא מרגיז כל כך את אמנון יצחק? מה, כן. אותך. הבן אדם הוא יותר גרוע מהיטלר, היטלר עשה את זה עם מכונות מלחמה, הוא עושה את זה עם חיסונים. הבנתי. טוב, אני רואה... וקסין הוא קורא לזה, וקסין. להכניס את זה לילדים, ככה הוא עושה.
מה אתה רוצה יותר מזה? הבן אדם הזה מפגר. כמו שאני מכיר אותך, אתה לא באמת מאמין בזה. יש לך איזשהו צורך לעשות פרובוקציה. הנה עשית אותו. דיברתי. הבן אדם מפיו מדבר. לא משערים ולא כלול. מסמכים. טוב. מה אפשר לעשות? אם בן אדם מהנדס את הכל. הרי ברור, וירוס לא מדביק. וירוס לא מדביק. כשאתה הולך לרופא... אתה גם רופא? רגע שאני אבין. כי הופיעו פה אצלי בשנה האחרונה, באמת, עשרות רופאים שאמרו שהווירוס כן מדביק. אתה גם רופא עכשיו, אני מבין. לא, וירוס לא מדביק. הכניסו בו מה שכן יכול להדביק עליו במעבדה, וזה ב-DNA ו-RNA, וזה נאמר על ידי מדענים בכל העולם. יש הפגנות בכל העולם של אלפי רופאים בעולם נגד, והם אומרים, זה רק שעבוד של כל האוכלוסייה בעולם. ואני מודיע לך עכשיו שתזכור, לא תגיד שאני סתם אומר. תהיה עוד מעט מגפת חשמל, ויורידו את החשמל בכל העולם, תזכור, וינתקו את האינטרנט לפרקים, ואחר כך לגמרי. ואז ישביתו את המדינות, כולם יהיו תלויים בדיפ סטייט. תראה, רשמנו לפנינו, אין ברירה עכשיו לשיר. ועכשיו הבית האחרון, אני ואתה. בבקשה, תתחיל, אני אזמזם, נו. נו, בילי הדבילי וביבי לא חביבי. אני לא שומע אותך. אני מזמזם, אתה לא שומע. אני עושה... לא, אתה מזמזם בלב וכלום. לא בלב, נו, תמשיך. תמשיך, אני מצטרף. תזמזם אבל, תזמזם. אני אזמזם, נו, תמשיך. קדימה, בילי, צחקת אותי. בילי הדבילי וביבי לא חביבי. האחד נדבן והשני קבצן, חברו יחדיו למזימה עולמית, לשלוט על כולם בריאות טיט. טוב, לפחות זה מצחיק, תודה לך שהעלית בנו חיוך, תודה לרב אמנון יצחק. תהיה בריא, כל טוב, יום טוב.